נפתח במילתא דבדיחותא. איזה ילד אחד הלך עם אבא שלו. הלכו, ראו רפת, עם פרות. אמר לו הילד, אבא, יש לי קושייה לקדוש ברוך הוא, קושייה חזקה, אני לא יכול להבין את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה קרה בני? אמר לו, קושייה חזקה לקדוש ברוך הוא. למה לפרה הוא לא שם כנפיים? למה הוא לא ברא לה כנפיים? אמר לו אבא שלו, בורא עולם, נסתרות דרכי השם. אמר לו, אבא, קשה לי, הקדוש ברוך הוא לא יכול להמשיך הלאה. אמר לו אבא שלו, יבוא יום, תבין. הולכים, אחרי כמה דקות הבן מגיע לאבא שלו, אומר לו, אבא, היא חסתה לה יונה. אומר לו אבא שלו, עכשיו אתה מבין למה בורא עולם לא מביא לפרה כנפיים? אי אפשר להבין את בורא עולם. הוא ענק, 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 ענק. הייתי אצל בן דוד שלי, אני סליחה שאני מצער, הייתי אצל בן דוד שלי ונהרגה לו ילדה, לא עליכם, בת 7. היא הייתה בת 7, קראו לה שושנה קוק, על שם הסבתא שלי, אמא של אבא. מדריסה, לא עליכם. אני מגיע לסמכתות, נסעתי אליו לעיר אחרת, בבית שמש זה היה. מפורק, אין לי מה להגיד. אני נכנס, אני רואה בן אדם אריה. הוא אמר לי כמה דברים שלנצח נצחים אני אזכור אותם. הוא אומר לי, דבר ראשון יוסי, בלי אמונה, אין רפאל קוק. הייתי מת, לא הייתי יכול לשרוד את האיסורים, את הצער. אי אפשר לתאר את הצער בלי שאני מאמין בקדוש ברוך הוא חזק, באמונה אמיתית. הייתי קופץ מהחלון דרך הסורגים, זה המילים שהוא אמר לי. רואים את הנעליים, רואים את השם ישמור. הוא אומר לי, הייתי קופץ מהחלון, לא היה רפאל קוק, בן דוד שלי. דבר שני, הוא אומר לי, אבא תמיד עונה. אבא לא תמיד חייב להגיד כן. לפעמים מותר לאבא להגיד לא. אבל אבא תמיד עונה. דבר שלישי, הוא אומר לי, אני מבין שאני לא מבין. אני מבין שאני לא מבין. אני מבין שאני לא מבין. זה חוכמה. אני מבין שאני לא מבין. לא מבין. מאמין, אבל יודע, מבין שאני לא מבין. דבר נוסף הוא אומר לי, רק עם ישראל שעמדו בהר סיני וצעקו בכל הכוח, נעשה ונשמע, רק הם יש להם את הכוח לעשות בלי להבין. כל העולם אמר נשמע ואז נעשה, עם ישראל נעשה ואז נשמע, רק עם ישראל יש לו את הכוח לעשות בלי להבין, ואנחנו חלק מעם ישראל, יש לנו את הכוח להאמין שהקדוש ברוך הוא רע בטוב, ויבוא יום ונבין. אבל כרגע אני מבין שאני לא מבין. אמרו לו שהפוגע מת מרוב צער, אין לו חיים. אמרתי, קראו לו. קרא לו, חיבק אותו ונשק אותו. אמר לו, תדע לך, אני מאמין באמונה שלמה שזה לא אתה, זה בורא עולם. יצאתי משם, אמרתי לו, רפאל, אם אדם אנחנו בני דודים והכל בסדר, אני בכלל לא מתקרב לציפורניים שלך. אתה ענק, אתה קדוש, אתה צדיק. אמרתי, דברים גדולים, אין לי סיכוי, אני לא מנסה. אבל לפחות דברים קטנים, לפחות דברים קטנים. לפחות בדברים קטנים שקוראים לי. אני אנסה להתחזק ולהגיד, אבא תמיד עונה. לא תמיד אבא אומר כן, מותר לאבא להגיד לא. אני מבין שאני לא מבין. אבא שלי אוהב אותי, בורא עולם אוהב אותי, הוא עשה את זה לטובתי. מה זה דברים קטנים? אין לך חניה ואתה ממהר. נשפר לך נס קפה, זרקו לך איזה מילה לא במקום, לא הצלחת להעביר את האוטוטסט. לפחות דברים קטנים מינימליים. להתחזק ולקחת נקודה קטנה מתוך הים הגדול.